השבוע בסדר חברתי. חוק המשילות, מתארגנים ליום שאחרי. זה המתוק שיוצא מהעז, ולכן ננצל את זה עד הסוף. זה יכריח את המפלגות הערביות ללכת בכיוון של איחוד. אות הקלון, סנוג'ט, מלכלכת את המסך. הפרסומות מחזירות אותנו בכל פעם מחדש 50 שנה אחורה. נשים ישראליות בסולידריות עם נשות עזה. בצד השני של הגדר חיים יותר ממיליון וחצי אישה ואיש, שקיומם נמחק לחלוטין מתודעה הישראלית. הישג לקמפיין האקדח על שולחן המטבח. המאבטחים משאירים את האקדח בעבודה. מכתב השמיניסטים, מי משלם את מחיר הסרבנות? תחרות המורה של המדינה, מה אומרות המורות? זה צריך להיות לפי מדדים מקצועיים ראויים, שאת זה צריכים לקבוע אנשי חינוך, מומחים. טרבלסי ומאבקו במשרד הבריאות. דודו יושב על כיסא גלגלים 14 שנה. הכיסא שלו, השאסי שלו, הלך לגמרי. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע שורת חוקי יסוד עלו על שולחן הכנסת בדיוני נעילה של מושב החורף. במסגרתם, התיקון להעלאת אחוז החסימה שצפוי לעבור ובעיקר לפגוע בסיכוי קיומן של המפלגות הערביות בבחירות הבאות. כיצד נערכים בסיעות הערביות ליום שאחרי החוק? בכתבה הבאה. חנין זועבי אינה נוכחת, דוב חנין אינו נוכח, בועז טופורובסקי בעד, אברהים צרצור אינו נוכח. חוק המשילות הכולל את העלאת אחוז החסימה שעבר בכנסת על אף החרמת האופוזיציה, תומן בחובו גם הזדמנות ודוחף את הח"כים הערביים להתאחד, ולחולל בכך מהפך היסטורי במאזן האלקטורלי בבית המחוקקים. האם הם ינצלו את ההזדמנות ומתקיימים מגעים קואליציונים להרכבת רשימה ערבית אחת? סוגיית ההתאחדות היא סוגיה אסטרטגית, ואני חושבת היא גם לטובת הציבור, אבל לא כתוצאה מחוק משילות ומחוק העלאת אחוז החסימה שכופה עלינו את האיחוד. זה המתוק שיוצא מהעז, ולכן ננצל את זה עד הסוף. זה יכריח את המפלגות הערביות ללכת בכיוון של איחוד, ולאחר הבחירות לכנסת כל אחד יפעל לפי קריאות עיניו. בתוך הכנסת אתה מדבר על הזכויות של הערבים, נגד הפקעת אדמות, על זכויות הדיור, על העוני. אין בינינו הבדלים, אנחנו מצביעים על אותם חוקים, ואפילו אם תשאל עכשיו את חברי הכנסת היהודים, הם לא יצליחו להבדיל בין חברי הכנסת, זה למי שייך וזה לאיזה מפלגה. אם האופוזיציה הצליחה להתאחד בחרם שהכריזה על הדיונים סביב חוקי היסוד, אז מה אם כן, היא אבן הנגף שמונעת את איחוד הרשימות בקרב הסיעות הערביות. אני דרשתי מכל המפלגות לפני הבחירות, בואו נעמיד את האוכלוסייה שלנו במבחן. האם הם כנים בכך שאם אנחנו נתאחד הם יקפיצו את אחוז ההצבעה? אם לאו, לצערי הרב, חברי הכנסת הערביים, במיוחד למשל חדש, מצא לנכון לא לרתם לעשייה הזאת, ועל כן כנראה שהעם שלנו בתוך ישראל העניש אותנו. לפי הסקרים האחרונים, יש עתיד היא לא במצב שבה הייתה ערב הבחירות. אתם לא חוששים שאולי זה יהיה חרב מסתובבת כלפיכם? אנחנו באמת חושבים שמיעוט במפלגות קטנות וסחטניות יעלה את המשילות ויאפשר יותר למשול במדינת ישראל ולא להתעסק בכל מיני פוליטיקות קטנות.
אנחנו מעדיפים רשימה אחת שהיא תייצג את דעת הציבור הרחב, זה מה שרוצה הציבור הערבי. מה באמת חושבים ברחוב הערבי על אפשרות של רשימה ערבית מאוחדת? הליכוד הזה, לא הליכוד שלהם, הליכוד שלנו, של המפלגות הערביות, יעזור בשני דברים רגישים ומאוד חשובים מבחינתנו. זה יביא לנהירת המונים ויעלה את אחוז ההצבעה מ-56% אולי ל-70%, וזה יביא בהכרח לתוספת ממשית בתוך הכנסת. יש דעת קהל שאומרת בפירוש ש-86% מהחברה הערבית, מהאזרחים, מהפלסטינים, אזרחי ישראל, הם בעד רשימה אחת. אין לי ספק שזה יעלה את אחוז ההצבעה. שינוי דיסקט דרוש לא רק כדי להוציא לפועל איחוד, אלא במידה ולכשתקום רשימה ערבית מאוחדת גדולה, עם הגודל יבוא התאבון לשלטון. אולי אפילו שותפות קואליציונית של יש עתיד עם הזועביז תבוא בחשבון. אם הקואליציה תאמץ את החזון של מדינת כל אזרחיה והיא תיפטר ממדינה יהודית ומכל האובססיון הגזעני של יהוד הגליל ותגיד מצטערת על הנכבה, אנחנו נהיה חלק מהקואליציה הזאת. עוד חזון למועד. אנחנו נתמוך בממשלה הזאת בצורה אינטנסיבית, כשהממשלה הזאת תאמץ לה מדיניות חברתית כלכלית שתביא לסגירת הפערים בין הרוב היהודי למיעוט הערבי, ודבר שני, תדהור בריצת עמוק או עמוק לכיוון עשיית שלום עם העם הפלסטיני. לנו ברור שיש כאן חקיקה שפוגעת בדמוקרטיה וביכולת של קבוצות שונות לייצוג בכנסת. מנגד, יש שאומרים כי יש כאן הזדמנות למנף את המהלך כך שאם תורכב רשימה ערבית מאוחדת, שתשמור על עצמאות הסיעות המרכיבות אותה, בדיוק כפי שקרה בימין, יעלו סיכוייו של הציבור הערבי להשפיע על סדר היום. כמה פעמים ראיתם פרסומת בטלוויזיה וחשבתם שהיא נראית כמו פרומו לסרט פורנוגרפי? הייצוגים הפורנוגרפיים של נשים כבר לא נחשבים לתופעת שוליים, אלא חדרו ללב ליבו של המיינסטרים. כך, לדברי שרון צ'רקסקי, מנהלת אות הקלון של ויצו, פרויקט המתקיים כבר 6 שנים וחושף מדי שנה את המפרסמים והפרסומות הסקסיסטיות ביותר. אנחנו יכולות להיות חברות כנסת, אבל הפרסומות מחזירות אותנו בכל פעם מחדש 50 שנה אחורה. הפרסומות פוגעות במהפכה הפמיניסטית, פוגעות במאבק הפמיניסטי. בעבר זכו בפרס המפוקפק קניון ארנה, חזיות פיקס ואפילו משרד התיירות. השנה, 10 קמפיינים התחרו על אות הקלון, ביניהם קרולינה למקה, נעלי אלדו וקמפיין תשמרי על הקוש שלך. בשבוע שעבר, באירוע לציון יום האישה, הוכרז הקמפיין הסקסיסטי ביותר. הוא במקום הראשון, המותג סנוג'ט, חברת הפרסום דרור שלומי. הסטריאוטיפים המקבעים את החשיבה שמקומן של נשים ובמרחב הפרטי, בניקיון הבית ובטיפול בילדים, מנציחים פערים ואי שוויון מגדרי בחברה הישראלית, ומקשים על נשים לפרוץ את תקרת הזכוכית. מעבר לכך, נעשה בפרסומת שימוש ציני בילדות, שביניהן מתפתחת דינמיקה שמנבט איזה זהות תהיה להן כשתתבגרנה. נשים תחכניות, תחרותיות, ביצ'יות וכאלה ששונאות זו את זו. כל כך הרבה קשיים יש לנו בחברה שאיתם אנחנו מתמודדות, ואיכשהו בפרסומות אנחנו חוזרות להיות במקום הכי סטריאוטיפי, הכי תדמיתי, הכי סקסיסטי. ועוד בנושא יום האישה, אך ממקום שנמצא הרחק מהתודעה שלנו. קבוצת נשים מאז כתבה על מציאות החיים וההתמודדות שם. הגבלה על חופש התנועה מונעת מהן ללמוד מחוץ לעזה, המשבר הכלכלי בעקבות המצור ואי הביטחון מול ההתקפות האוויריות של ישראל. בסוף השבוע נענו נשים מצרפת וארצות הברית לקריאת התמיכה וניסו להיכנס לעזה דרך מצרים, אך הן גורשו. בפריז, הגזה, רזיסטנס, רזיסטנס.
בשבת, קבוצת ישראליות הגיעה לגדר המערכת מול בית חנון, מצוידות בשלטים והביעו את תמיכתן. ביום האישה הבינלאומי 2014, אנחנו, פעילות פמיניסטיות, המתנגדות לכיבוש, בוחרות לעמוד הכי קרוב שנוכל מהשכונה הצפונית ברצועת עזה. בצד השני של הגדר חיים יותר ממיליון וחצי אישה ואיש, שקיומם נמחק לחלוטין מתודעה הישראלית. השנה בחרנו ביום זה להגיע לעמוד כאן, מול רצועת עזה, מקום בו מאות אלפי נשים החיות תחת מצור, בתנאים קשים של מחסור במים נקיים, שירותי רפואה, חינוך, הגבלת חופש התנועה ועוני. בואו נפקח עיניים ונראה מעבר לחומות. למרות הגדרות והחומות, המסר של הנשים מישראל הגיע לנשים בעזה בתמונות דרך הרשתות החברתיות. והנה הישג, המאבק הציבורי לצמצום הנשק הקל בישראל נושא פירות. מסקר חדש עולה כי 85% מהמאבטחים לא לוקחים את נשקם הביתה לאחר יום העבודה. מחקרים מראים כי בבתים שבהם יש כלי ירייה, הסיכון של אישה להירצח גדול פי שלושה לעומת אישה שאין בביתה כלי ירייה. ההצלחה לצמצם את כלי הנשק הגיעה כתוצאה ממאבק מתמשך באמצעות הקמפיין האקדח על שולחן המטבח לצמצום כלי הנשק שבידי הציבור. עקב שינוי בהנחיות של המשרד לביטחון פנים, נאסר על חברות ההבטחה לשלוח את המאבטחים הביתה עם הנשק. ולנושא אחר, מדי שנה כמעט מצהירים תלמידי י"ב במה שמכונה מכתב השמיניסטים על כוונתם לסרב לשרת בצבא מטעמים אידיאולוגיים. הניסיונות של המערכת לשפר את מעמדו של הצבא באמצעות סיפורי מורשת וביקורי קצינים בבתי הספר לא תמיד מצליחים אל מול תלמידים שחשופים לעובדות ודעות אחרות. בשבת העבירה קבוצה של כ-50 תלמידי י"ב את מכתב השמיניסטים 2014 לראש הממשלה. רוב מקרי הסרבנות האידיאולוגית הם של צעירים שהמחיר אותו ישלמו בסביבתם אינו גדול, מעין פריבילגיה השמורה לחלקים באוכלוסייה. אבל לא רק. לפי נתוני הצבא, אחוזי הגיוס הולכים ויורדים, וביניהם אלה הנפלטים מהמערכת מסיבות כלכליות חברתיות ללא הילת הסרבנות ההירואית. הם שמשלמים יותר מכולנו את מחיר העיוות של החברה הישראלית המגויסת. לאחרונה העלינו ידיעה על הרכבה של הוועדה הציבורית לתחרות המורה של המדינה, שפורסמה באתר ויינט. בידיעה העלינו טענות על הרכבה הגברי והמיליטנטי של הוועדה ועל מיעוט אנשי החינוך שבה. בשיחה עם מספר מורות עולה כי אופייה של הוועדה הציבורית שיסדו ויינט, ידיעות אחרונות, מפעל הפיס והסתדרות המורים, היא סימפטום לתופעה נרחבת יותר במערכת החינוך. בעצם מי שהיום מעריך ומנהל מורים והוראה זה אנשי צבא ואנשים שהם בעצם לא קשורים למערכת החינוך. אפשר מאוד לראות את זה בכל הרבדים בעצם של מערכת החינוך. החל ממי שבונה תוכניות לימוד, שזה הרבה פעמים אנשים שאין להם קשר לכיתה, ועד באמת דבר כזה שהוא אמור להעלות את התדמית של המורות והמורים. זה צריך להיות לפי מדדים מקצועיים ראויים, שאת זה צריכים לקבוע אנשי חינוך, מומחים,
בתחום הזה, ולא אנשי צבא, תקשורת, שאין להם בכך הקשר לסיפור החינוכי. אחת המטרות המרכזיות של מערכת החינוך היום היא לגדל חיילים מוצלחים, והצבא הוא בעצם נותן איזה מין אכסניה הזויה כזאת למערכת החינוך, מה שלא אמור להיות בעיניי, ואז זה לגיטימי, במצב כזה זה לגיטימי שאנשי צבא יעריכו מורים. ניסיוננו לחלץ מעורכי ויינט וידיעות אחרונות תגובה לטענות עלו בתור. תן לי טלפון. 0544. אוקיי, 100%, אני אמסור. תמתין רגע, אני אעבר אותך לשלי. טוב. אני חושבת שיש לנו משרד שאלה, מה אתה צריך לפנות לקבל התגובות מוויינט? קשר אליהם, זה המשרד של דני לוי. אפשר לדעת את שמך או שזה חסוי? חסוי. הבנתי. בימים אלו אנו מקדמים פנייה של ארגונים חברתיים לאורחי התחרות לשנות את הרכב הוועדה. נמשיך להתקן בנושא. ישראל אינה גן עדן לאנשים עם מוגבלות, ובמיוחד לא לאלו הנזקקים לאביזרים המקלים על תפקודם ולקצבת ניידות. כזהו גם המקרה של דודו טרבלסי, איש סאונד המשותק בארבע גפיים ומוכר כנכה 100% על ידי ביטוח לאומי. הוא ואביו מנהלים מאבק עיקש כדי לזכות בכיסא גלגלים ממונע המגיע לדודו מתוקף החוק. דודו יושב על כיסא גלגלים 14 שנה. הכיסא שלו, השאסי שלו, הלך לגמרי. יש לו זכויות במשרד הבריאות. היה לו אפילפסיה, היה לו כל מיני תופעות רפואיות. אף אחד לא יכול להסיע אותו, לא נהג ולא מלווה. צריך פיפי בדרך, אני צריך לעשות לו פיפי בדרך. קורה משהו, רק אני יכול... אני עזבתי משק גדול. משק עם 40 עובדים, עזבתי הכל בשביל לעשיות ושיוסע בכבוד. אני היום בשורה התחתונה, אני חייב 1,200,000 שקל לעולם. דודו ואביו אינם היחידים. כמותם יש אלפים הנתקלים במדיניות פוגענית של הוועדות במשרד הבריאות, אשר מקשה ואף מונעת מזכאים ליהנות מבזור נוח וחדשני המגיע להם מהמדינה. הבעיה שלנו מתחילה בחוק הבריאות, בתוספת השישית של החוק. כל הנושא של הזיתרי שיקום וניידות. אם יש עלייה בכמות האנשים שצורכים את השירות, פה מדובר בתקציב קבוע שהוא לא, אין מראש הגדרה של עדכון, אין עדכונים טכנולוגיים. המחלקה הזאת נמצאת בתת תקצוב כרוני. תגיד לי דודו, בעצם מה אתה מבקש מהמדינה? כיסא גלגלים, כיסא גלגלים, זכויות בדיור, להתגייס לטרל. ביום שלישי השבוע צוין יום המעשים הטובים. הזדמנות טובה למישהו במשרדי הממשלה לקחת על עצמו להגשים את בקשתו של טרבלסי. ולפני סיום. ביום ראשון התקיים מפגש עם חושפי השחיתויות רפי רותם ושוקי משעול. במפגש הם יספרו על הפרשיות שחשפו או שהיו עדים להן תוך הצגת מסמכים ועדויות. המפגש הוא חלק ממהלך שנועד לתת הכרה לחושפי השחיתויות ובניית קהילה שתהווה להם הגנה ציבורית. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.